בשיעור שלנו היום אנחנו נקדיש לרפואת כל חולי עמו ישראל ובכללם ליעקב בן דינה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. ונקדיש את השיעור הזה לכל הרווקים והרווקות שיזכו למצוא את השידוך שלהם, שידוך ראוי. ואת השיעור הזה אנחנו נקדיש לעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא בזכות השיעור הזה ישים את השיעור על המשקל ויגברו הזכויות של עם ישראל ונזכה לגאולה קרובה. אומר, כתוב כך בזוהר הקדוש, כתוב בזוהר הקדוש שרבי שמעון בר יוחאי אומר, תראו, בני אדם שכואב להם צועקים איי. אומרים לקדוש ברוך הוא, שלח לי רפואה, כואב לי האוזן, תרפא לי את העין, תרפא לי פה, תרפא לי שם, אבל מפספסים את הנקודה העיקרית. שבאמת בצד הטבע, אדם שכואב לו, אז הוא מרגיש את הכאב שלו, אז הוא מבקש רפואה על הכאב שלו. אבל אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה כמו אדם שנגיד יש לו עכשיו בעיה שהוא צריך לקבל טיפול, ובמקום לבקש טיפול כמו שצריך הוא לוקח אקמול. אז הוא לא ירגיש את הכאב, אבל הוא לא פותר את הבעיה. לכן אומר רבי שמעון בר יוחאי, מה אדם צריך לבקש? לבקש מריבונו של עולם שיפסיק את גלות השכינה. כי ברגע שהשכינה תהיה בעם ישראל, הכל ייראה יותר טוב. אז במקום לבקש בשביל אקמול, נבקש בשביל ריפוי כללי. אז לכן אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיקח את השיעור הזה, ישים אותו לפניו, לזכות עם ישראל כולו, שהשכינה תצא מן הגלות. ועל ידי כך כל המכאובים והכאבים והבלבולים לא יהיו. ובעזרת השם נזכה בימינו ממש לרפואת הנפש ורפואת הגוף של עם ישראל. וממילא גם אלה שצריכים זרע של קיימה יזכו בזכות השיעור הזה לזרע של קיימה, וכל הטוב שיש בתורה יבוא לפני הקדוש ברוך הוא וייתן אותם לעם ישראל כולו. אמן. אנחנו בשורה 426. אנחנו בשורה הקודם דיברנו על שתי בחינות, שני מסלולים שיש לגבי מצוות עשה ומצוות לא תעשה. נכון, זוכרים? נתנו דוגמה מן הפסוק בירמיה שלקח את הים ואת החול בדרך המשל, שאיך הם עושים רצון השם. מאז ימי בראשית שהקדוש ברוך הוא ברא אותם ואמר לים, אתה לא עובר, זהו. ומאז עד היום הים עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא, לא עובר. והחול אותו דבר, נמצא במקום, לא זז, שומר על הגבול, משמר הגבול. משמר הגבול זה החול, שומר את הגבול, ולא משנה מתפקידו שום דבר. אומר הרב, בעל הספר שלנו, הראשית חוכמה, ממשיך הרב לבאר את הפסוקים. הוא ממשיך על הרב, ובואו נראה בשורה 426. אפשר לרמוז בכפל הפסוק. אומר, הרי אמרנו שיש מילים כפולות בפסוק. בכל מקום כבר אנחנו יודעים, אנחנו מזכירים כל פעם מחדש, שכל מקום שיש פסוק במקרא, שבו מילה כאילו מיותרת, או שחסרה מילה להבין. כל מקום שיש כפילות, או אות חסרה, או אות מלאה, כל אלה מקומות שאנחנו לומדים משם, דורשים. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נותן לנו פה סימן. תסתכל טוב טוב, פה יש רמז. תעיין טוב טוב, פה יש משהו עמוק יותר. ולא רק הפשט. אומר הפסוק, ראינו שהפסוק אומר כך, כי אותי ועדיה לא תיראו נאום השם. החלק הזה של הפסוק, אומר הרב, זה כנגד שם הוויה, י' כו'. זה החלק הראשון של הפסוק. ואם מפני לא תחילו,
כנגד שם אדנות. אם מקודם דיברנו על מצוות עשה ומצוות לא תעשה, עכשיו הרב אומר לנו, יש עוד עומק. ומה העומק? שחלק אחד של הפסוק הוא כנגד שם הוויה, והחלק השני של הפסוק כנגד שם אדנות. וכבר אנחנו יודעים ששם הוויה מרמז על החסד, ושם אדנות מכוון על אדנות, על אדון, על שלטון, על דין. אכן אומר הרב ששם פנים והוא סוד מלוא כל הארץ כבודו. כלומר שבחלק הזה של הפסוק יש סוד של הבנה של מה שאומר הפסוק מלוא כל הארץ כבודו. כלומר, איך אדון מזהים אותו? איך אני מזהה אדון? אני רואה עכשיו לדוגמה שני אנשים הולכים ברחוב יפו בירושלים. שניים הולכים אחד ליד השני ומדברים. אני לא יודע מי הם, נכון? פה שניים אנשים הולכים. פתאום אני רואה אחד אומר לשני תביא את זה, ואני רואה שהוא הולך. מה אני מבין מזה? שיש פה מישהו שהוא אדון על השני. כן? כי מישהו, למשל, אדם, עכשיו אני מבין, לא יודע מה היחסים ביניהם, אבל בשביל הדוגמה שלנו, אחד הוא בעל הבית, והשני עובד אצלו. אז הוא עושה מה שאומר לו בעל הבית. אם אומר בבקשה. גם אם הוא לא אומר בבקשה, זה יפה מאוד, הוא צריך להגיד בבקשה. אבל השכיר, תאר לעצמך שאתה הולך עכשיו עם האדון שלך, בעל הבית שלך, אומר לך, טוב, תרים את זה, והוא לא אומר בבקשה. תגיד לו, סליחה, אני לא מרים את זה, תגיד בבקשה. אני חושב שאחרי 30 יום תקבל מכתב בתיבה, תחפש בעל הבית חדש. כן? אדם לא יתעסק עם זה. כלומר, ברור לנו, מצד הפעולות, אנחנו מזהים מי האדון, ומי לא? ברור. לכן אומר הרב, מלוא כל הארץ כבודו, כאשר אנחנו מתבוננים במה שהקדוש ברוך הוא פועל בעולם, זה הסימנים שלו, שהוא מראה לנו מבעל הבית. הנה, ברוך השם, תראו. תודה לאל, השתבח שמו. יש לנו השנה, ברוך השם, חורף, שמתחיל וממשיך שפע גדול. זה אדון. כי בשנה שעברה אנחנו זוכרים, אנחנו התפללנו, התענינו, לא ראינו. לא, שנה שעברה היה. לא. בלי תוצאות. לא ככה. היה חלש. השנה ברוך השם, השתבח שמו. אנחנו מתפללים ומבקשים. עכשיו, למי אנחנו מתפללים ומבקשים? ממי שהוא יכול. כלומר, אנחנו פועלים ממי שהוא בעל הבית. אז הנה, הקדוש ברוך הוא בטבע מראה לנו, אני בעל הבית. זאת אומרת, כן, בסדר, קיבל תפילתנו, או שלא קיבל תפילתנו, וכך גזרה חוכמתו יתברך, אנחנו לא יודעים. לא יודעים, באמת. לא, אי אפשר לדעת. אנחנו מתפללים. לא השתנה כלום, אבל הוא קיבל. אנחנו מתפללים. האדם, זה באמת סוגיה, לא ניכנס אליה עכשיו, אבל רק על רגל אחת, בקצרה. אדם צריך להתפלל על כל צרה שלא תבוא. כך אומר הרמב"ם, כך כותב, וככה באמת עושים, שיש צרה לישראל, או צרה לאדם הפרטי, תתפלל. למה? כי ברגע שהאדם מתפלל, א', מה הוא אומר? יש בורא עולם. אני מאמין, אחרת לא הייתי פונה. אז קודם כל תתפלל, זה דבר אחד. דבר שני, אדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא חייב לו כלום. לא. זאת אומרת, הוא לא עובד אצלנו, אנחנו עובדים אצלו. דבר שלישי, אדם צריך לדעת שלפעמים התפילה שהוא מתפלל לא מתקבלת כמו שהוא רוצה. אלא הקדוש ברוך הוא יודע מה טוב לאדם, ולכן לפעמים הוא אומר, לא, אתה מבקש את זה, אבל זה לא טוב לך, אני לא אתן לך. דבר רביעי, הקדוש ברוך הוא, כשלא מקבל תפילה, מה קורה לתפילה? היא לא נעלמה, אלא היא נשמרת לפני בורא עולם, ובזמן שהקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אנחנו נשתמש בתפילה הזו, אז הקדוש ברוך הוא מכניס אותה לפניו, ומקבל. זאת אומרת שבכל זאת יש סוגיה, אם ככה, כמה פעמים בן אדם יבקש על אותו דבר? פעם,
פעמיים, 3, 5, 100, מיליון, זה לא בא. עד ש... יפה, כן, אתה אומר עד שזה יהיה. טוב, אבל באמת, זו סוגיה שדנים בה. האם, שאני אומר פעם אחת הקודש ברוך הוא, שלח רפואה שלמה לפלוני. נו זהו, גמרנו, הוא יודע. ביקשתי, נגמר. למה אני צריך כל שבת להזכיר? למה כל שבת לעשות משווה ערך לחולים? אותם חולים, שנה, שנתיים, למה? האם זה נכון? רק כל השבת, האם בכל 18... כן, נכון, כל 18 אתה מבקש בכללות, על כולם, רפאנו, אתה יכול להוסיף. כן, בסדר, נכון, זו אותה סוגיה, אותה סוגיה. האם אני יכול, כל פעם, כאילו הקדוש ברוך הוא, תשמע, כנראה שבפעם הקודמת הוא היה באיזה שיחת טלפון, הוא לא שמע אותי, אני אגיד עוד פעם. לא, כן, כלומר, יש בזה דיון. ומה אנחנו יודעים? שאנחנו אומרים, יהודי, תבקש עוד פעם ועוד פעם. למה? כי אמר פעם האדמו"ר, זכר צדיק לברכה, זה דבר יפה. הוא אומר, תראה, אם בן אדם מבקש פעם אחת, והוא רואה שזה לא קורה, אז מה הוא אומר? טוב, כנראה שלא מגיע, הוא מתייאש, כן? אם בן אדם אומר פעם, פעמיים, 3, 4, וזה לא מגיע, הוא מתייאש עוד יותר, נכון? אז כן, זה לא בא. אז מה העניין? הוא אומר לא. ברגע שהאדם מתפלל פעם אחת, הוא אומר אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אבל האמונה שלו, איפה היא נמצאת עכשיו? הוא עכשיו עושה לקדוש ברוך הוא מה? תרגיל. הוא אומר לו עכשיו אני עושה לך מבחן. אני ביקשתי זה וזה, אתה צריך לתת? אם לא נתת, אז אנחנו לא חברים. זה לא בסדר? איך זה? אין ברירה. הגשתי לך חשבון? אמר האדמו"ר, אדם שמתפלל עוד פעם ועוד פעם, מה הוא אומר? שאפילו שאני לא קיבלתי, אני מאמין בך ואני פונה לך עוד פעם. כלומר עוד פעם ועוד פעם זה חיזוק האמונה, שאף על פי שאני לא זוכה למה שאני רוצה, עדיין אני מאמין בך, ריבונו של עולם. לכן אדם צריך להגיד שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם ושוב פעם. זה קצת דומה לנודניק. כן, נכון, באמת ככה יש מי שאומר, כן? כן, נו, זהו, ואנחנו נודניקים גדולים, אז לכן מותר לנו לנדנד לקדוש ברוך הוא כמה שאנחנו רוצים. למה? כי פסוק אחד אומר, זה נמצא גם כן בספר דברים, פרשת ראה, אם אני לא טועה, ממש פסוק הראשון בפרק ט"ו. אומרת התורה, אומר משה רבינו, ספר דברים, אומר, בנים אתם להשם אלוהיכם. נו, אז הם יודעים שבנים באים לאבא, זה נודניקים, הם לא גומרים, עד שהם מקבלים, נכון? זהו, אז אנחנו בנים, אנחנו מנדנדים לקדוש ברוך הוא. לכן בואו נחזור לענייננו. מלוא כל הארץ כבודו. אבל אם הייתם מתפלל ואין תשובה, אז זה תשובה. יפה. שאין תשובה זה יופי, תשובה. נכון, נכון. יש כזה, אז איך אמירה חסידית, שאם אין תשובה גם זה תשובה. כן, נכון, נכון, בסדר, טוב. נו, אבל אין לנו ברירה. לא, יש לנו ברירה, להמשיך. זהו, ממשיכים. לכן אומר הרב, מלוא כל הארץ כבודו, זה אומר, זה בחינה של שם אדנות. אני פה, אתה רואה? הנה, יש סימנים. זה, הנה, אני בורא עולם. מלוא כל הארץ כבודו. זהו. לכן ממשיך הרב בשורה 428. וכנגד שתי בחינות אלו, שם הוויה ושם אדנות, ים בים. למה? אמרנו שהים והחול משמשים לנו דוגמה, נכון? מהפסוק בירמיה. הראשון בשורה 429 כנגד שם אדנות. מה זה אדנות? זה מי ששם מה? גבול. אני אדון, פה, ואתה לא עובר. בעניין הזה של הים והחול, אז מי שם גבול? אדון. החול. אז מי זה אדנות? החול. כלומר הביטוי של השלטון זה החול, אומר עד כאן ולא תעבור. ואם ככה, שם הוויה צריך להיות בים. בואו נראה. האחד כנגד שם אדנות הוא חול, שנאמר בפסוק גבול לים, חוק עולם ולא יעברנו. זהו. לכן שזהו היא בחינה הנגלית. החול הוא גלוי, אנחנו רואים אותו, נכון? וכנגד הנסתר, שם הוויה אנחנו יודעים שהוא שם נסתר, הוא שם פנימי. אנחנו כותבים, רואים אותו כתוב ולא אומרים אותו, נכון? אנחנו אומרים ברוך אתה הדור שם אדנות.
לא אומרים שם הוויה. זאת אומרת ששם הוויה הוא הנסתר. הנגלה, אדנות. הנסתר, הוויה. מה נסתר? הים. למה? כי כשאנחנו מתבוננים בים, מה אנחנו רואים? מים. כלום. אנחנו רואים רק את החלק העליון. מה שנמצא מתחת, לא רואים כלום. זאת אומרת שהכל נסתר. בתוך הים יש הכל. צריכים לצלול, היום יש כלים, כן? אנחנו יודעים שיש שם עולם ומלואו. כלומר, הים מסמל פה, זה סמל למה שהוא נסתר. שרואים רק את הצד החיצוני שלו. לכן אומר הרב, זה מה שאומר הפסוק בירמיה, והתגעשו מהמים של הים. יש גלים, ולא יוכלו, לא יכולים לעבור את החוף. מה רואים? רואים גלים, רצים, באים לחוף, נשבר, חוזר בחזרה. לא עובר. שזו והמו גליו ולא יעברנו. לא עובר. לא מצליחים לעבור את החול. אלא אם כן הקדוש ברוך הוא אומר לים, קדימה. אין בעיה, יש לך אישור לחול, אל תפריע, ויהיה צונמי ביפן. ולכאורה, אומר הרב, והתגעשו ולא יוכלו, הוא מיותר. אם אנחנו נסתכל עכשיו בפסוק, כתוב והתגעשו ולא יוכלו, והמו גלה ולא יעברנו. זה אותו דבר, אותו רעיון. כלומר, משהו פה מיותר כאילו. מה הכוונה והתגעשו? יש גלים, הם גבוהים, מנסים לעבור את החוף, לא מצליחים. החלק השני של הפסוק מה אומר? והמו, כלומר יש רעש וגליו ולא יעברנו. עוד פעם אותו דבר. לכאורה מיותר. זה אותו רעיון כפול 2. בשביל מה? אלא כמו שאנחנו כבר יודעים זה בא ללמד. מה? אלא העניין יובן. אנחנו בשורה 432 במה שפרשו בזוהר יש פסוק שאומר דוד המלך אתה מושל בגאות הים בסו גליו אתה תשבחם. מה הכוונה? קודם כל נסביר את המילים הפשוטות בפסוק. אתה מושל בגאות הים. גאות זה שהמים עולים, נכון? יש שפל וגאות. שפל המים בורחים, גאות המים עולים. מי קובע את הגבול? אתה קדוש ברוך הוא, אתה מושל. ומה זה בשוג עליו אתה תשבחם? כשהם רוצים לעלות, אתה מוריד אותם, זה להם שפל. אבל בכל זאת, אם אני יכול להפריע, יש כאן בעיה קצת, כי גם אנחנו יכולים להעביר את המים האלה, שהם יעברו את הגבול. זורקים את הפצצה שרצינית. אנחנו לא מדברים, כמו שבעצם צולה, בוודאי שהאדם יש לו כוחות, יום להשתמש בהם כנגד רצון השם, זה יכול להצליח. כן, אבל אנחנו מדברים מצד הטבע, שהקדוש ברוך הוא ברא, כן, הוא פועל כפי שנקבע מששת ימי בראשית. טבע גם, יש דברים שנגיד חתיכת הסלע הענק שהוא סוגרת על נחל בכלל. לא, שהיא נתקעה מהמקור שלה, אז ירדה בכמות גדולה מאיזשהו אי, אז זה שלח את הגלים. יפה, אבל הגלים לא עוברים את הים, את החול. אז הם יעלו קצת על החול, אבל גמרנו, זה חוזר בחזרה. לא, כך זה כל הצונאמי בעצם, כן? זאת אומרת, או שהם ירד... כן, אבל הצונאמי זו השגחה פרטית על המקום, אותו מקום שיש צונאמי שהקדוש ברוך הוא אומר, אני מסיר את הגבול. כלומר, אתה שולט בזה. נפל אבן, מי שולט בה? למה שהיא תיפול? מי קובע לה שתיפול? קדוש ברוך הוא. אני יכול גם... אדם יכול לעשות נגד רצון השם, זו עובדה. אנחנו לא מדברים על זה שהאדם פועל עם הכוחות שלו נגד רצון השם. אדם חוטא, הוא פועל נגד רצון השם, עם הכוחות שהוא קיבל. לא, אז אני אומר, זה נכון, האדם יכול לגרום לשינויים בטבע, כן? אבל אנחנו עושים שאנחנו קצת משנים את הטבע. נכון, אבל כשזה נעשה בצוק... שחוברים את הבור. אברהם, אתה צודק. אני אומר שוב, האדם משתמש בכוחותיו לטוב, או חס ושלום למוטב. הן בתורה ומצוות, והן בכל דבר שיש בעולם. מה שהרב פה מדבר, זה לא מצד היכולות לקלקל. הרב פה מדבר, תסתכל על המציאות, כן? ורק פשוט תתבונן. איך החוקים שהקדוש ברוך הוא קבע בטבע, פועלים מאז ששת ימי המעשה.
ואני אגיד לך יותר מזה, כי כשאדם פועל למשל לחפור בור, או לפוצץ סלע, או לחפור מנהרה בתוך הר, במה הוא משתמש? בכללים שהקדוש ברוך הוא קבע בטבע. זהו, אז זאת אומרת שהאדם ממשיך לפעול לפי הכללים שנקבעו בטבע, שאם אתה עושה זה יהיה זה, אם אתה עושה זה יהיה זה. אז לכן, זה לא איזה משהו שהאדם פתאום ממציא משהו, לא. האדם משתמש גם בחוקים שבטבע. אז הטבע פועל כל הזמן על פי מה שנקבע בששת ימי בראשית, אם לטוב וחס ושלום למוטב. זהו. לכן זה אין פה בעיה. אומר הרב, תסתכל בפנים בשורה 433, כי בהיות הים בתוקף זעפו, כשהוא מה זה ים גועש, ים סוער, יימשך בו, שימו לב, חוט של חסד להשקיטו מרוגזו וזעפו. כלומר, באופן כללי, אנחנו רואים הרבה פעמים שיש ים סוער, ויש גלים גבוהים, אבל עדיין הגלים נשברים בחוף וחוזרים אחורנית. כלומר, גם אם הם לא חזרו אחורנית והם עברו איזה מזח או משהו, בסדר, אבל הם לא מכסים כדור הארץ. לא חוזרים למצב הקדום, כן, שהיה לפני שהקדוש ברוך הוא אמר, כן, ותראה היבשה. לא, אין דבר כזה. אז יש מקומי, בסדר. כדור הארץ נשאר יבש. כן? זה ציווי אלוקי, ואז ששת ימי בראשית. לכן אמר, וכן אמר, שם תשבחם. מה זה תשבחם? לא לשון שבח, אלא תדבר לון לעטבה לעטריו. אתה שובר, תדבר זה לשבור, להחזיר אותם למקום. למה? ומפני שהחוט הזה קודש בריך הוא דמשדר לי, כלומר שהוא זה שאומר להם, לכן יתקנה כנגד שם הוויה. לכן הים מסמל שם הוויה. כי בים יש את החוט של החסד, שהוא משקיד את הים כשיש שערה. אני לא יודע אם ראיתם או לא, אני לפני כמה ימים שלח לי חבר תמונה מדהימה. אני לא ראיתי דבר כזה מעולם, באמת, אתה לא נמצא בכל מקום בעולם. הוא שלח לי תמונה של הים הצפוני במפגש עם האוקיינוס האטלנטי. הבלטי, לא, עם הים הבלטי. כן? שני ימים שלמעשה נוגעים אחד בשני. זה נורא מעניין. וצילמו את זה ממטוס, או אני לא יודע מאיפה, מגובה, ואתה פשוט מסתכל ואתה משפשף את העיניים ואתה לא מאמין. אתה רואה בצד אחד ים שהצבע של המים שלו בצבע כחול. אתה מסתכל בצד שמאל, הצבע של המים קצת ירוק. ואתה רואה דבר נורא מעניין, אתה רואה שיש במצב שבו שני הימים נפגשים, יש גלים כאלה, והם לא מתערבבים. לא מתערבבים. לא ראית דבר כזה בחיים, אתה לוקח מים מפה, זה נהיה ביחד. שניהם ים, שניהם מגיעים לאותו מקום, והם לא מתחברים. לא מתחברים. רואים קו כזה יפה, לבן של הגלים, שיוצאים, כן, בדקו את זה חוקרים, בדקו את זה חוקרים, איך זה יכול להיות? זה ים וזה מים, זה מים. יכול להיות ששם בגלל צבע שונה, בגלל עומק. לא משנה, אבל הם נפגשים. אז תתחבר, מים מתחברים עם מים. הם גילו דבר. מתחברים, אם זה נגיד מלמעלה, ממטוס צילמו, אם פה עומק יותר. לא, זה אותו מקום. המחקר, החוקרים לקחו, תקשיבו, החוקרים לקחו דוגמית מים מפה ודוגמית מים מפה, ובדקו ומצאו. הצפיפות של התאים של המים שונים. הם לא יכולים להתחבר. פילי פלאות. מדהים. לא יאומן כי יסופר. כשאתה רואה את זה, אתה אומר, אתה לא רואה, כשאתה נמצא למטה, אתה לא מבחין. כשאתה בא מלמעלה, אתה רואה ים וים, שניהם נפגשים וזה לא מתחבר. כי זה פילי פלאות, זה אדון, אני בא לבית פה, אני קובע מה יהיה. כי זה נגד השכל. לכן, אומר הרב, הים הבלטי והים הצפוני. לא מתחברים, הם נוגעים אחד בשני, זה בא מפה, זה בא מפה, וכל אחד נשאר לבד. אז שם גולפסטרים בטח, לא. לא? לכן אומר הרב בשורה 400,
36, ובזה יובן מאמר ספרי שהעתקנו בראש הפרק שאמרנו, ולא עוד, אלא שמצטער ואינו יכול לעשות. הים כאילו מצטער שהוא צריך לעצור את עצמו, הוא רוצה לחזור למצב שהיה לפני בריאת העולם, שהכל היה מכוסה מים. שנאמר והתגעשו ולא יאכלו. יופי. אז אנחנו עכשיו ראינו ככה. שם הוויה ושם אדנות מופיע במצוות. עשה ולא תעשה. שם הוויה ושם אדנות מופיע בבריאה. גבול ומי שמנסה לעבור את הגבול. אומר הרב עכשיו עוד משהו. בוא נתקרב. אם אתה לא מספיק להבין שלקבל יראת שמיים מהטבע, מהמציאות של העולם, אתה לא כזה מתבונן, אתה לא כזה משקיע, תסתכל, תראה איזה פרח, תראה איזה יופי, ותראה איך היתושים דווקא אלה מגיעים לעץ הזה, והפרפרים לעץ הזה, אתה לא מתבונן. אז אתה לא רואה את ההשגחה, אתה לא רואה את האדון שולט פה. אומר, כנגדם יש באדם. עכשיו את עצמך אתה כן יכול להסתכל, זה יותר קרוב. אומר, בואו נראה. תסתכלו בבקשה בשורה 438. האחד, פנימיות הרוח שבקורבו. כלומר, מה שאנחנו קוראים, מה? נשמה. שהוא סוד יוצר רוח האדם בקרבו. פרשו בזוהר, שזה הנשמה. והבחינה השנייה, בחינת הלבוש, שהוא הגוף, שבו מתלבש הרוח. כלומר, אם אנחנו מתבוננים, עכשיו חורף, אדם קר לו, לפני שהוא יוצא הביתה, מה הוא שם? מעיל. המעיל הוא לבוש. אז ברגע שאני מכסה את הגוף במעיל, אז המעיל הוא הלבוש של הגוף. הגוף הוא הלבוש של הנשמה. המעיל של הנשמה. הוא מכסה אותה. לכן אומר הרב, כאשר יסתכל האדם בדבר הזה, שרוחו וכל איבריו עשויים ומכוונים, הכל כל כך מדויק ברוך השם. ותסתכלו, רק להתבונן, יש מיליארדים של בני אדם בעולם, וכולם אותו דבר. האף באותו מקום, והעיניים באותו מקום, והאוזניים באותו מקום, והאצבעות, הכל באותו מקום. וכולם שונים. זה גבוה, זה ארוך, זה רזה, זה שמן, זה צבע כזה, זה צבע כזה. איך זה יכול להיות? זה לא שטנץ. כי אם זה היה שטנץ, כולם היה אותו צבע, אותו צור. לא. כולם, כל מיני סוגים, כל מיני זה, אבל האיברים כולם באותו מקום. זה פילי פלאות. אתה רואה שהם שונים, ובכל זאת הם דומים. יש לך דבר יותר הוכחה משלטון של בעל הבית פה? שהוא מחליט מה יהיה שונה והוא מחליט מה לא יהיה שונה? אי אפשר, זה רק דוגמה לבעל הבית. לכן ממשיך הרב ואומר שזה בעצת בית דין העליון, זה בעצתו של הקדוש ברוך הוא. לכן צריך לירא שלא יפגום באיברים ולא יפגום ברוח. כמו שפרשו רבותינו ז"ל על הפסוק, את אשר כבר עשוהו, זה כבר היה מזמן בבריאת האדם. זה לשונם. מה פירוש? אשר כבר עשו, לא כתוב עשהו, כתוב עשוהו. מה זה? אין כתיב כאן אלא עשו, כביכול מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ובית דינו נמנו, כלומר ישבו ודנו על כל איבר ואיבר שלך, והעמידו אותו על מכונך, שמו אותו במקום. לא עלינו, אנחנו רואים, לא עלינו ולא על עם ישראל. יש לפעמים ילדים, אנשים שנולדים עם מומים. כלומר, בית דין של מעלה קבע שזה לא יהיה, וזה יהיה כך וזה אחרת. כלומר, הקדוש ברוך הוא שולט בהכל, בכל רגע ורגע, בכל דבר ודבר. יש לך דוגמה יותר טובה מזה? אני אדון, אני קובע פה. לכן אומר הרב שנאמר, הוא עשך ויכוננך. מה זה עשך? הוא עשה אותך ויכוננך, שם כל דבר במקום הנכון. על כן הוא בא בילקוט בספר איוב בפסוק ברוחו שמיים שיפרה, וזה אנחנו מבארים את הבחינה הראשונה מבחינות היראה. איזה בחינה?
מבחינת הבושה. שאדם מתבייש לעשות באיברים שהוא קיבל, ובנשמה שהוא קיבל, דברים נגד רצון השם. אתה צריך להתבייש. משל למה הדבר דומה? אתה רוצה להפתיע את הילד שלך. יש לו יום הולדת. אתה קונה לו מברגה קטנה, מקדחה קטנה. ילד אוהב, נגיד, לעזור, יש לו ידיים טכנולוגיות כאלה. אוהב. אתה אומר, יאללה, יש לו יום הולדת, נגיד, הוא בן 10, אני אקנה לו יום הולדת, מקדחה, מברגה, כן, שישי. הוא אוהב את אישי. טוב, יופי, יש יום הולדת, סיסו ושמחו, הכל בסדר. אתה נותן לו את המתנה, הוא שמח כל כך, יופי. למחרת אתה בא מהעבודה, נהיה לך חושך בעיניים. כל הבית חורים, בדלתות, בקירות, וברגים. שמו שמיים מה זה נארץ, מה זה? בשביל זה קניתי לך את זה? לא, קניתי לך את זה, בשביל שתרקים דברים, אבל להזיק עם זה? אוי ואבוי שקניתי. עשיתי לי נזק. לא עשית הדרכה. יפה, אבל התורה היא הדרכה. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם, ברא אותו, אמר לו, הנה, נתת לך מקדחה, נתת לך מברגה, הנה ההדרכה. מה אתה קודח לי חורים? כלומר, אתה צריך להתבייש. כלומר, המדרגה הראשונה שאנחנו מדברים עליה, מבחינת היראה, שאנחנו נתבייש שאנחנו עושים משהו לא בסדר. עכשיו, מה זה חשוב? אנחנו נעצור כאן. מה זה חשוב? שימו לב, יראה מחמת הבושה, זה יראה יפה. זה טוב, זה אומר שהאדם רגיש. כשאדם מתבייש ממשהו שהוא לא בסדר, זה אומר שזה מפריע לו. הוא יודע שזה לא בסדר. אז הוא מתבייש. אבל צריכים לזכור שאדם שמתבייש, מה אומר? אוי ואבוי. לא, מה הוא אומר לעצמו? אוי ואבוי שתפסו אותי, אוי ואבוי שעשיתי. וזה בדיוק ההבדל. יש כאלה. זה בדיוק ההבדל. אם הוא אומר, אוי ביי, תפסו אותי, אני מתבייש, אז זה חמור. אבל אם האדם מתבייש מצד זה שהוא בכלל העז לעשות את זה, אז זאת מעלה. כלומר, הבושה שלו היא לא מפני מישהו שתפס אותו עושה עבירה, אלא הבושה היא מצד בורא עולם, שהוא ישתמש במה שהוא נתן לו לעשות הפוך ממה שהוא רוצה. זו מדרגה גבוהה. מי שמגיע למדרגה הזו יכול לטפס למדרגה הבאה, שהיא מדרגה יותר גבוהה, שאז לאט לאט אנחנו מתקרבים באמת ליראה הכי גבוהה שיש, יראת הרוממות. כלומר, אני לא יכול לעשות משהו נגד קודש בריך הוא, כי אני מרגיש אותו כל הזמן, אני מרגיש אותו חי, הוא חי אצלי, הוא קיים אצלי, אני מרגיש אותו כל הזמן. כדי להגיע לזה, אדם צריך להתחיל להתבייש. להתבייש מזה שאני עשיתי נגד קודש בריך הוא. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן בנו בושה. זה אחד הסימנים שחז"ל מביאים בגמרא. 3 סימנים יש בישראל: ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. כלומר, ויש לנו את זה, יש! אבל אנחנו לא משתמשים. אנחנו מתביישים בדברים אחרים, ולא בדברים האלה. כן, יש לנו. אז יש לנו בושה. אנחנו יודעים להתבייש. ואנחנו צריכים לקחת את הכוח הזה של הבושה שיש לנו, זה אחד הסימנים שלנו כיהודים, אל הצד הזה, שכל פעם שאני לא מצליח להתגבר על יצר הרע, ונכשלתי, לפחות להתבייש. להגיד, אוי, איך אני עשיתי דבר כזה? ואז עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואז זה משפיע. לאט לאט, לאט לאט, ומתקדמים. הבושת זה בכיוון אחר, תשובה. כן, הם הופכים את האותיות, נכון. זה תשוב. אותיות תשוב. בושת. הבושת, כן, זה תשובה. נכון, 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 יפה. הבושה, כן. זה מעלה טובה. יהי רצון. מה זה רחמני ושלישי? וגומלי חסדים. זה גבר, ככה ראשי תיבות של גבר. גומל חסדים, ביישן ורחמן. כן. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יהפוך אותנו לגברים. בדיוק. גברים אמיתיים. גומלי חסדים, רחמנים, ביישנים ורחמנים. גבר כזה.